טוב חברים, הגענו לנקודה ממש חשובה שאני אשמח ללמד אתכם אותה. היא יכולה להועיל לכם באלפי דברים, שזה בעצם מחיקה של דברים, מחיקה של טקסט, מחיקה של קעקועים, מחיקה של כל דבר שקשור לתמונה שלכם. אם אתם רוצים להעלים משהו, זה כל כך פשוט. ולקחתי פה סתם דוגמה שמצאתי של איזה בחור באינטרנט. אז עכשיו נניח שאני רוצה להעלים לו את כל הטקסט שרשום לו על החולצה ולרשום לו משהו אחר על החולצה במקום זה. אני אעשה את זה בצורה ממש פשוטה. יש לנו פה מין טול שנקרא ספוגית הקסם, ככה אני קורא לו. אתם לוחצים עליו, זה סוג של פלסטר כזה, אתם רואים, רשום עליו Spot Healing Brush Tool. אתם יכולים ללחוץ גם על J וזה פשוט יקפיץ אתכם לתוך הטול הזה. ואני מתחיל למחוק מה שאני לא רוצה בתוך הטקסט הזה. שימו לב, זה עובד בצורה ממש פשוטה. אם אני רוצה להגדיל את זה ולא לחכות יותר מדי זמן, אני אעשה פה גודל ופשוט מסמן את כל הטקסט. שימו לב, הופה, ראיתם? ספוגית הקסם, ממש ספוגית הקסם, ככה אני קורא לזה. לא צריך להתעמק בזה יותר מדי כי זה קורה תוך שנייה, הפוטושופ עושה את זה. זה בעצם כוחו של הפוטושופ, כוחו של המחשב. ונגיד ואני רוצה להוסיף פה טקסט נחמד, איך אני אקרא לו? שימו לב מה עשיתי, אספתי פה מין טקסט קטן ועכשיו אני אשנה הכל. הופה, שימו לב חברים, שיניתי לו את החולצה, עשיתי, יצרתי פה משהו חדש, חולצה חדשה, איך שאני רוצה. אם אני רוצה אני אחליף לה גם את הצבעים, נעשה אותה ככה נגיד, וניתן לה קצת בלור של 2, בקטנה, שדו אנחנו לא צריכים פה, והופה, אני רוצה להיות ולוגר מצליח חברים, החולצה החדשה של הבחור הזה, שלא יגיד לי שהייתה לו איזה חולצה אחרת, כן? צורה פשוטה מאוד. דוגמה נוספת שרציתי להראות לכם חברים, אפשר למחוק כל דבר. הבאתי פה עוד תמונה של איזה בחור עם קעקועים, ונניח ואני רוצה להעלים לו את הקעקועים, זה עובד באותה צורה, בפשטות. שימו לב, לוקח לזה טיפה זמן, יכול להיות שזה יצא גם קצת מוזר בהתחלה, אבל אני מעלים לו את הקעקוע בצורה פשוטה מאוד. הופה, שימו לב, שימו לב שאתם לא מעלימים לו בטעות את כל היד, כי אנחנו כן רוצים את היד, אנחנו רוצים רק להעלים את הקעקועים לדוגמה, וגם את השערות פה אני לא אוהב. מעלים לו הכל כזה, הופה, הבחור בלי קעקועים. פשוט מאוד, ספוגית הקסם חברים, היא יכולה לעזור לכם בהרבה מצבים. אם ניקח לדוגמת התמונה שלנו, אני יכול להעלים פה מספר דברים. בוא נלך לאיתך, אני רוצה טיפה להעלים לו את הזקן, שימו לב, אני מעלים לו גם את הזקן וגם את השיער, כך שאין לו שיער, ואפילו את הגבות אני רוצה להעלים לו, אז אני, הופה, אפילו את הגבות, אוקיי. שימו לב, כשאני יוצא מהתמונה, אז מה קורה? אפשר לבחור בגודל יותר קטן ולהעלים לו את כל השפם והזקן. סתם דוגמה, כן? אני סתם משחק פה עם התמונה, לא באמת רלוונטי. הכלי הזה יכול לעזור לכם הרבה מאוד. תשתמשו בו.